אוצרות הגליל הוא מיזם תיירותי ללא מטרות רווח, שנועד לקדם מצוינות בגליל המערבי כחלק מקפיצת מדרגה אזורית. קפיצת מדרגה בגליל המערבי היא חלק מחזון ישראל 15 לקפיצת מדרגה בישראל כולה. קפיצת מדרגה באיכות החיים היא תנאי הכרחי לקיום של המדינה, זה נקודת המוצא. סיפור אחד זה הסיפור של האזור הזה כאזור החיים הבריאים. הגליל המערבי היה בית המרקחת של ארץ ישראל. דבר השני זה התיירות היוצרת, לאומנות, להקת המחול, עכו, פסטיבל התיאטרון בעכו, עם קשת אילון. הדבר השלישי זה הריכוז היוצא דופן של הזדמנויות למהנדסים ולמדענים, שמדברים על התחברות למשהו קיים, לא מנוצל, שעם קצת דמיון וקצת חזון אפשר להוציא אותו על פני השטח. אני מאמינה שכמו שההורים שלי באו לאזור שהיה שכוח אל בזמנו, והצליחו עם רצון ועם נחישות ועם השקעה, אז אני מאמינה שכל אפשרי. ועכשיו, כמו שחיברנו בעבר בשטראוס את האנשים למטרה שהיא שטראוס ואיכות, אז היום אנחנו רוצים לחבר את האזור, את הדברים המיוחדים של האזור, את האנשים המיוחדים, הביחד הוא מנצח. הגליל המערבי מציע מסלולי טיולים שונים. אירוח כפרי הכולל צימרים בטבע ומלונות ברמות שונות. מטבח ייחודי המשקף את אורח החיים הבריא. מסעדות, מטבח גלילי, מגוון אפשרויות לבילוי הפנאי, מהתרגעות ועד פעילות ספורט ואקשן. מגוון אתרי היסטוריה, תרבות ואומנות. עכו מוגדרת על ידי רבים כבירת הגליל המערבי. היא אתר מורשת עולמי של אונסקו, ומשלבת חוויה אתנית רחבת היקף. בעכו מגוון של אטרקציות המתקיימות בכל עונות השנה. אחד היתרונות שהמיזם הזה, קפיצת מדרגה בגליל המערבי, שם על דגלו לקדם הוא תיירות לכל אורך השנה. מטרת המיזם היא להגדיל את החשיפה של אוצרות הגליל לציבור בארץ ובחול. לתיירות הפנים מחכים אולמות לדיונים ולסדנאות המתאימות לכל מזג אוויר. אנחנו עושים את הסדרת סדנאות מאוד מאוד מעניינות. אנחנו מתארים אחר בחופשת הסוכות. אני מאוד שמחה למיזם הזה, זה בית של 60 מדענים, יש לנו כאן 3 לעשות. כל יזם שיצטרף לאוצרות הגליל יעמוד בתהליכי בקרה שוטפת. המהלך מעורר עדים. יותר ויותר עסקים מתעוררים לשדרג את האיכות והשירות כדי לעמוד בסטנדרטים הגבוהים ולקחת חלק במיזם. דוגמה אחת מיני רבות היא היוזמה של סטפני משבי ציון, שהפכה את הסטודיו שלה למקום שבו יכול זוג צעיר לעצב לעצמו את טבעת הנישואי. לעסקים שיעמדו בקריטריונים הקפדניים תינתן תעודה שמצביעה על איכות גבוהה. אוצרות הגליל הוא דירוג של איכות ומצוינות. אנחנו מארחים אנשים ואנחנו חושפים אותם לסיפור חיים, לדרך חיים. וסביב היצירה שהיא בעיקר סביב ברזל, כי זה החומר שאני הכי מסתדר איתו טוב, והקמנו את הגלריה לתצוגה. והשלב האחרון היה לפני שנה שהקמנו את בית קפה ואת הגלריה, וכשבן אדם יושב כאן על המרפסת או מסתובב בגלריה בין הכלים במשך חצי שעה, כמה שהוא רוצה, הוא שואב משהו. תסתכלו על הערים, תראו, הכל כאן רגוע. מה מיוחד בספארי הזה? שזה סירות שלוקחות את המשפחה, ילדים, נשים, מבוגרים, בטיול שייט חווייתי למערות ראש הנקרה ולאיי החזית. טיול או חופשה, אירוע חברה או נופש מאורגן. אתר האינטרנט לקהל הרחב שיושק בחודשים הקרובים יאפשר לכל גולש לגלות את האוצרות. מאז החל המסע לקפיצת מדרגה בגליל המערבי ב-2011 הופקו 2 אירועים ייחודיים. אירוע 75 שנה לעליית היקים הביא לגן התעשייה בתפן למעלה מ8,000 אורחים. למה יקים האנשים חיים? אומרים לך 120, לא חושב לך ברצינות, אי אפשר לתאר. אירוע סובב גליל מערבי עם הרוכב האגדי אלברטו קונטדור
5,000 איש זוכרים את החוויה. הגליל המערבי מציע אין ספור חוויות לאורך כל השנה. חורף מסעיר, אביב פורח, הזדמנות נפלאה ליהנות מהטבע, ממזג האוויר המשתנה ומהפסטיבלים הראשונים. קיץ עם ים של אפשרויות. ההתעוררות של הסתיו והחוויות של כל השנה. עכשיו תורכם לעשות צעד קטן, לבחור את חוויית הגליל המערבי שלכם, ולתמוך במיזם המצוינות שיהפוך את הגליל לטוסקנה משגשגת משלנו.